נמאס לכם להעתיק נתונים מאתר רשות המיסים? רב-מג תעשה את זה בשבילכם בשניות. אחרי שהתקנתם את התוכנה, אתם יכולים להירשם, ללחוץ על שכחתי סיסמה, או להיכנס עם המייל והסיסמה שלכם. כמו באתר רשות המיסים, יש לבחור סוג עסקה, סוג נכס ומהות עסקה. לאחר מכן יש לסנן לפי כתובת או לפי גוש וחלקה. בסינון מתקדם ניתן לסנן לפי כל יתר השדות המוכרים. כל ההגדרות שלכם ימולאו אוטומטית באתר הרשות, וכל מה שנשאר לכם זה להזין את הקפצ'ה ולהתרווח בכיסא. בלחיצה על אפל חיפוש, התוכנה תיכנס לכל רשומה ותמשוך את הנתונים למחשב שלכם. בסיום התוכנה תודיע על מספר הרשומות שנמצאו ועל כמות הכפילויות. בשלב הזה הנכסים נמצאים במאגר שלכם וניתן לשנות נתונים, למחוק, להוסיף ולייצא לאקסל.